אנחנו מתחילים חלק ג', נעצור כאן, נסמן. אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, את החלק האחרון של הפרק הזה, פרק ג', מאמר דרכי הביטחון, מדרגת האדם, שאלנו שאלות בחלק ב', ונתחיל בסייעתא דשמיא, הסבא מתחיל לענות לנו תשובות אחת לאחת, אם ירצה השם. אכן, ביאור הדברים, הוא הנכון, זה הנכון, השאר לא נכון. שצורך המקלות היה בזה מצד שהיה ליעקב דין שומר. יעקב אבינו שומר על הצון, והצון, השומר, תפקיד שלו, גם לגרום לבהמות, לגרום לכבשים, לעיזים, שיולידו. זה התפקיד שלו. אם כולם יהיו עקרות, והשומר לא יזניח משהו, בגלל זה כולם יהיו עקרים, אתה גורם נזק לבעל הבית שלך, זה שנתן לך לשמור על הצון. אז אומר, הוא היה מחויב מצד דין השמירה, ודין הפועל, הוא פועל, הוא שכיר, הוא אצלו שומר, פה שכיר, שומר שכר, לא משנה מה שהוא היה אצלו. אז מה התפקיד של אדם שמשגיח על הצון של הזולת, והוא שומר ומחויב, ולפי ההלכה לשמור על זה? לפקח בכל כוחו, ולא רק בכל כוחו, ותחבולתו. פה אתה לא יכול מידת הביטחון. כי אתה שומר על דבר שבן אדם, תעשה השתדלות שיהיה לו טוב לבן אדם. ביטחון זה טוב בשבילך, אבל בשבילו אתה צריך, אתה שומר על הצון של לבן, אתה צריך לדאוג שהצון גם יולידו. איך יעשה? ימליטו, איך יעשו את זה? ותחבולתו לטובת בריאות ואפשרות הלידה להצון. הוא מפנה אותנו כאן לרמב״ם, בסוף הלכות שכירות, איך צריך להתנהג פועל עם הציוד, עם מה שהוא שומר עליו. ונמצא שכמו כן היה מחויב להציג את המקלות ליחם הצון. הצון בשביל להביא אותם למצב שירצו לקיים חיי אישות, להוליד, בשביל זה היה צריך לעשות את המקלות. לא בשביל שזה יוליד בצבע שאני צריך, שיולידו לטובתי, לא, כדי שתהיה הולדה, כי בלי זה לא תהיה הולדה. כי בלתי החימום לא יצויר העיבור, בלי חימום. לא תהיה הולדה, אז כל המקלות היה בשביל לגרום לחימום, יחם הצון, כדי שיתעברו. ובהיעדר הצבעים יחסר בהחימום כפי הצורך. אז צריך לעשות כל מיני צבעים במקלות, כדי שזה יגרום לחימום לבהמה ויולידו. והיו המקלות אשר העמיד לתכלית זאת, אך ורק לסבב החמימות כפי הצורך, שיהיה איזה הצבעים גורמים לבהמה להתייחם, להתחמם, ואז היא גם תוליד, כמו שידע התורה מפורש, ושם יעקב את המקלות לעיני הצון ברהטים ליחמנה במקלות. מפורש, בראשית פרק ל' פסוק מ' א'. טוב, הבנו, למה עשה את המקלות? נו, אז אבל השאלה עכשיו, שאלה אחרת עכשיו, שאלה קשה אחרת צצה בגלל הפירוש הזה. אמנם צריכים להבין מדוע התחיל להשתמש במקלות רק אחר שפסק לו לבן את שכרו ולא קודם. אם תגידים הוא לפי מה שביארנו בקטע הקודם, דימו מהצורך לחמימות הצון, כי זה היה צורך בשביל לגרום חימום לצון, שיחם הצון, לסבב הלידה, כדי שעל כך תהיה הלידה כפי הראוי, ככה צריך לדאוג כל שומר, לדאוג לצון שהוא שומר עליהם, נכון? הלא היה מן הצורך שיעשה כן קודם שקבע לו לבן שכרו, כמו אחרי כן. אז עד שקרה המחלוקת בינו לבין לבן, שהתחילו לעשות סיכומים מה יהיה שלך, מה יהיה שלי, לפני זה גם יעקב אבינו, הרי שמר את הצון של לבן 7 שנים, בשביל רחל, קיבל את לאה, אמרנו טוב, חכה עוד שבוע, תקבל גם את רחל, תעבוד עוד 7. 14 שנה לפני זה גם כן עבד בשביל לבן. נכון? ההסכמים זה אחר כך. על השאר, גמר לעבוד עם רחל ולאה, מה עכשיו? בשביל מה אתה עובד, רועי צון? בשביל שמתי יעשה אנוכי לביתי? אז היה שם עוד 6 שנים. אבל 14 שנה, לא עשה, יעקב אבינו לא עשה את כל הטריקים האלה של המקלות. אז איך הבהמות ילדו במשך 14 שנה? לא ילדו. איזה שומר אתה, אם אתה לא שדואג להולדה, להרבות את צונו של זה שאתה בעל הבית, שאתה עובד בשבילו, שאתה שכיר אצלו?
אז זו השאלה. למה התחיל את הסיפור של המקלות רק מרגע שיש הסכם ביני לבינך, מה שלי, מה שלך? אז אם לא נכנסים לעומק, זה נראה כאילו כל המקלות היה, זה קשור להסכם, כי זה התחיל רק אחרי. זאת אומרת, זה בשביל לטובתי, ומה לטובתך? אז בגלל זה תחלות מקלות, כדי שהצון יהיה לטובתי. לא נכון. אבל יש, כי יעקב אבינו עשה את זה רק בשביל החימום, בשביל שיולידו. אז למה לא עשה לפני? התשובה לזה בקטע הבא. אמנם הוא מבואר בפשיטות, כי מקודם, הלו לא הפריד לבן מהעדר, כל תלו ונקוד. והיו בעדר כל הצבעים האלה, והיו מתחממים מהעדר כמבואר בתורה. הרי לפני זה, כל השנים שיעקב אבינו שמר על הצאן, היו שם כל הסוגים, כל הצבעים, וזה היה גורם בצורה טבעית את החימום, את ההתייחמות, וזה שביו, וההולדה, יעקב אבינו לא היה צריך לעשות שום השתדלות בתור שומר, כי היו, אבל עכשיו שלבן הפריד, הוריד את כל הצבעים השונים, ועכשיו אין צבעים בעדר, לא יהיה יחם הצאן, לא יהיה התחממות, ולא תהיה הולדה, אז יעקב אבינו מצד שומר, עשה את הסיפור של המחלות כדי לגרום הולדה. מה שאין כן אחר כך שהפריד לבן מהעדר, כל שאה נקוד ותלו, נמצא שאז היה מן הנמנע להמציא לצאן החמימות הראויה מבלדי המקלות. אני צריך להביא להם משהו, אי אפשר להביא להם, הם צריכים להתחמם עכשיו בשביל להולדה, אי אפשר בלי המקלות. לכן היה מוכרח להשתמש במקלות במקום הצבעים שהיו בעדר מקודם. אחרי לפני זה היה כל הצבעים בעדר, לא היה צריך לעשות את המקלות. עכשיו אין צבעים, אני צריך לדאוג לצבעים, זה כל המטרה. זה לא בשביל שיהיה לי צון לטובתי, זה אני, כי אני, זה אני, זה אני בוטח בשם, אני אשיג את זה דרך ביטחון. אבל למה אני עושה את המקלות? כדי לגרום הולדה לי, אני עובד, אני צריך לדאוג למה שאני שומר עליו, לצון של בעל הבית. ונמצא שבוודאי היה ביטחון של יעקב, ביטחון שלם בתכלית השלמות, מבלי עזר של גלגול הסיבות כלל. הוא לא עשה שום דבר בשביל להרוויח, הכל היה על ידי ביטחון. ובכל זה, ובכל זה, על זה הורונו חכמנו זל במאמרם, ויאמר אליי מלאך האלוהים בחלום יעקב, וחזל אומרים לא ולדורות, אין דור שאין בו כיעקב. מה באו להעיר לנו? היינו להעיר לנו עם א', הדרך שבאפשרות כל אחד ואחד מאיתנו בעזרת השם. אבל מה? בתנאי אחד. אך אם יש לו, רצון חזק, רק בתנאי אחד שיהיה לנו רצון חזק לפתוח רק בשם. אין בלתי לשם לבדו. והוא בוטח על השם באמת. לעמוד בתמידות, לא להתנדנד, להיות חזק ויציב במדרגת הביטחון, מבלי לבקש שום עזר, מסיבות כלל וכלל, לא לעשות שום השתדלות, ושום לחכות מילה מזה ומזה, לא, אני לא מחכה לאף אחד, אני מחכה רק לבורא עולם, שרק שהוא יושיע אותי, אני בוטח רק בו, ואז תהיה כמו יעקב אבינו. רק יש לנו עוד קטע אחד, למרות שהמעשה הפרק נגמר, ענה לנו על התשובות, תשובות נפלאות, אבל יש עדיין משהו שלא מובן. ואף שהיה יעקב כל כך שלם במדרגת הביטחון, והיה משלים את כל ענייניו בלי שום חיסרון כלשהו במידת הביטחון, איך היה יעקב אבינו? שלם. איך היה שלם? כל מה שהוא צריך, כל מה שהוא חסר לו, הכל היה משיג על ידי מידת הביטחון. אף על פי כן העירו עם עין הערה חכמנו זל על הפסוק שיעקב אבינו מתווכח עם לבן, מה אומר לו? וענתה בי צדקתי ביום מחר וגומר. זה בבראשית פרק למד, פסוק למד ג'. אמרו חזל, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, מה אתה אומר ביום מחר? מה אתה בוטה חושב על מחר? אל תתהלל ביום מחר. אתה מתהלל מחר, אתה תדע שאני צודק. בעל ביטחון לא מדבר על מחר. אתה אמרת וענתה בצדקתי ביום מחר, אמר לו כמו חוק, ככה אתה מדבר שאתה מחר, אתה בוטח על המחר. למחר ביתך יוצאה ומתענה,
שנאמר ותצא דינה בת לאה והתגלגל כל הסיפור עם שכם בן חמור והרגו את כל העיר וכל הבלגן שהיה שם. בורא עולם תפס את יעקב אבינו על מילה אחת, וקרוביו נסערה מאוד, קרוב לשם ברך יש שערות, מתרגע, בורא עולם מקפיד, מי שקרוב אליו הוא מזכך אותו פה בעולם הזה על מילה אחת, מזכך אותו. אז יעקב אבינו סבל את המעשה של דינה. ודאי שדינה סבלה בגלל מסיבה אחרת. למה היא סבלה? למה כל אחד סבל מהשבטים על הסיפור הזה? אבל הצער של יעקב אבינו, הצער הגדול של אבא שככה קרא לבת שלו, זה בגלל מילה אחת, שלא יישאר לעולם הבא. אם הקדוש ברוך הוא ידן אותו את יעקב אבינו על זה בעולם הבא, אוי ואבוי, יעקב אבינו מעדיף להישפט כאן ושיקבל את העונש כאן. על מה קיבל על מילה אחת את כל הסיפור של דינה? זאת אומרת, רואים שהיה במדרגה כל כך גבוהה שהוא נענש על מילה אחת. אנתה בצדקתי ביום מחר, מה מחר? הוא מתבאר כי לפי מדרגתו העליונה במידת הביטחון נחשב לו למכשול מה שחשב עודות מחר. אפילו אמרת כוונות טובות, רעיונות יפים, אתה מדבר על אמונה, ביטחון, מחר אתה תראה לבן, מי צודק? ונלמד מזה שגם ביעקב שכל מחשבתו עודות מחר, למה דיבר על מחר? הוא דיבר על השתדלות, דיבר על חוסר ביטחון, דיבר על דברים של העולם הזה, סיבות? לא. למה? שכל מחשבתו עודות מחר היה בעלות רעיוניו מצדקתו של מחר. מחר תראה שאני צודק, זה מה שהוא אמר סך הכל. ובכל זאת דקדקו חכמנו זל, מה למדו מהפסוק? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שהיה נחשב לו בזה לפגם כלשהו במדרגתו, מדרגה כל כך גבוהה שזה נחשב לפגם. כי אין לו לחשוב אודות מחר כלל. אנחנו מותר לנו לחשוב על מדרגת הביטחון שלנו של מחר, אבל יעקב אבינו בדרגה שלו אפילו לחשוב על הביטחון של מחר, על הצדקות שלו של מחר, גם זה נחשב לחטא והוא נענש על זה. ולו הלך תכף מלבן, היה הולך, לא צריך הסכמים, לא צריך כלום, לא צריך ביטחון, לא צריך, עכשיו נלך, נגמר שבע שנים ושבע שנים, נגמר, יאללה, קח את המשפחה, קח את הילדים, נולד האחרון יוסף, אחרי שש שנים נולד יוסף, אמר ללבן, בוא אני רוצה ללכת. תלך. ולו הלך תכף מלבן, הולך. אתה בעל ביטחון, בוא אולי מזמן לך פרנסה, ועדר וצון וכבשים ואדמה, הכל יהיה לך. חס ושלום, אני לא מדבר נגד יעקב, מי אני, מה חיי, רבותיי, אני מתבייש. מתבייש ממש, מתבייש ונכלם מאבונותיי. אני מנסה, אני לצערי הרב, אני צריך להסביר את הקטע הזה, מה אומר הסבא. הסבא אומר, אם היה הולך משם תכף, לא היה בא לידו לדבר מצדקתו ביום מחר. לא היה מדבר איתו. לא היה צריך לדבר איתו, להגיד לו מחר תדע שאני צודק. ולא הראה לו כעונש על זה מעשה דינה, גם זה לא היה מגיע. ואנחנו עכשיו נדבר עלינו, זה הסיכום של הפרק הזה. וכל שכן מי שמהרס, הורס כל מעמדו במדרגת הביטחון בשביל דאגת מחר. אדם שחושב מה יהיה מחר, איך אני אשיג את זה ואיך, מי יסדר לי את זה, מי יעזור לי פה, מי יעזור לי שמה, הוא הורס את מדרגת הביטחון שלו, שכל דאגתו הוא בעיקר לעניין שאלות החיים של מחר. אדם דואג על ענייני מחר, על החיים, וודאי שאין לך מכשול גדול מזה. אם כבר אתה רוצה לדאוג, ובשביל זה ביטחון לא יעזור, אולי זה אתה צריך לדאוג, מה יהיה עם הרוחניות שלך? הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז זה הדאגה שצריכה להיות. איך אני מתחזק מחר? איך אני אקום בן אדם שונה מהיום מחר? איך אני אעשה מחר יותר לימוד תורה, יותר עיון, יותר בקיאות, יותר הלכה, יותר חסידות, יותר קבלה, יותר מוסר, יותר חסד, יותר תפילה בכוונה? זה שמזכנו שאלה יהיו הדאגות שלנו. נפגש עם ירצה השם בפרק ד'.